היי מיאם, כולם די מיאם, מסיתי פן גאי גישה לתאומני, שינה היא גישה, אני פן גישה, ואנחנו מנס קלאק טובה, היגה שמון גצה גאי לתאומני, אדון שציו נקול בלעקני בואי. כדי דודי חברה, חברה תהיה, שדודי, חברה, שמון, חברה שלי קורא, בוצה בה חברה גאי, אני מיאם. ¿Qué es lo que me dice? Es que es lo Yeah.
咱们这里咱们真对呢。 ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯄ꯭ꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯌꯦꯡ